לעזור לך. לעזור לי במה? אני לא צריך אותה. אני לא צריך אף אחד. טוב, היא אמרה לי שאתה קראת לה חתיכת כלבה. או אני לא יודעת מה. אני? כן. אולי, שכחתי. ההצגה הייתה מצוינת, עשויה מצוין, והיא עסקה בפן מאוד חשוב בחיים האנושיים. בסופו של דבר, כולנו הופכים להיות ילדים, ומסיימים ילדים בסוף, והקטע הקשה הזה, אני חושב שההצגה עושה עבודה נהדרת. כן, אבל הזמנו אורחים. יש לך בת שדואגת לך, לא? יש לך מזל. נעים מאוד. נעים מאוד. את... משגעת! ששון גבאי הוא האבא, האבא של כולנו, האבא שפעם הערצנו והופך אל מול עינינו לילד קטן. אני אעשה לך טריק שבחיים לא ראיתי. שליק, שלק, שלוק, שליק, נתניה לא פיק, נתניה לא פיק. איפה הפיק? המחזה הצרפתי מוצג בהצלחה גם בארצות הברית ובריטניה, כי הנושא הוא אוניברסלי, אב שהולך ומאבד את צלילותו, ובת שנקרעת בין הרצון לעזור לו לבין החיים הפרטיים שלה. אני כנראה הולכת לעזוב את פריז. אני הכרתי מישהו. את? כן. זאת אומרת גבר? כן. זהו מחזה מצחיק מאוד, עצוב מאוד וגאוני, שגורם גם לקהל כמו לגיבור להתבלבל. האם זה בוקר, האם זה ערב, מה דמיון פה ומה מציאות. אני חשבתי שאת עוברת לחיות בלונדון. לא, אבא, לא, מה אתה כל הזמן מדבר על לונדון? אני נשארת בפריז. אני לא מבין כלום מהסיפורים שלך, את כל הזמן משנה את דעתך. איך את רוצה שבני אדם יוכלו לעקוב אחר? אבל בחיים לא דובר על לעבור ללונדון, אבא. כן, דובר, את אמרת לי. מה פתאום? חמודה שלי, אמרת לי את זה לפני יום יומיים, שכחת? שכחת. אנדרה, זה אני, פייר. אה? אתה לא מזהה אותי, זה אני, פייר. מי? מה אתה עושה פה? אני גר פה. אתה? כן. היה מצחיק ובעיקר מרגש. מאוד מרגש, האמת. דמעתי, כן. מצאתי את עצמי דומע. היה מדהים. אני ממש לא נהניתי ככה מלא זמן בתיאטרון. זה פשוט מדהים. היה נפלא ומדהים ומרגש. ואני אומרת, זה תמיד אושר, כשאתה יוצא מהצגה ואתה לא צריך להתחיל לשקר ולהגיד כל מיני למציא. עונג, צרוף. אבא, אם אתה מסרב לעזרה של איזו בחורה, אני אהיה חייבת ל... למה? תכף שאלתי את הבת שלי אם גם היא תטפל בי ככה. זו חד משמעית אחת ההצגות הכי טובות שראיתי בימי חיי. הייתי על קצה הכיסא כל רגע. מה פתאום? מה זה לא מה פתאום? הוא צריך להיות איפשהו, שעון נמצא לו פעם. היא חייבת למה? ששון גבאי בהופעה נדירה מכניס אותנו לראשו של גבר מזדקן, עכשיו בבית לסין. ואתה, מה אתה עשית בחיים? רק דן. אה, כן? כן. אבא. מה? אתה היית מהנדס. מה את יודעת? אם אחד אני אעשה לך דמה? בשמחה.